לפני 38 שנה הקמנו את היישוב עטרת, בלב הרי גופנה שבערי בנימין. חבל ארץ קטן ויפהפה, הנושא על כף ידו את הנוף הציורי של מרכז הארץ. כיום אנו מונים מעל 100 משפחות, וברוך השם אנו תמיד עם הפנים קדימה לצמוח ולגדול. בכמות התושבים, בבינוי ופיתוח, בכל התחומים. היישוב עטרת במקומו מהווה חיץ בין גוש רמאללה לגוש חן, וקוטע את הרצף הטריטוריאלי הפלסטיני. בהתיישבותנו כאן נמנעת הקמתה של מדינת טרור פלסטינית. לאחרונה הגשמנו חלום של שנים והתחלנו בבניית בית כנסת מכובד ומרשים. מתוך חלונות בית הכנסת השקף דגל פלסטיני עצום המתנוסס מעל העיר וואבי, העיר שהוקמה במטרה מוצהרת להיות אבן דרך ראשונה לקראת הקמת מדינה פלסטינית. זו התשובה שלנו לקלות הבלתי נסבלת של הבנייה הערבית באזור. אנו מחויבים להמשכיות החיים היהודיים בנחלת אבותינו. בית הכנסת הוא הלב הפועם של הקהילה שלנו. ברוך השם שאנו כבר השלב השלד ואנו מתקדמים לגמר הסופי. אנחנו קוראים לכם להיות שותפים איתנו באמונה ובבניין. אז יהיה רצון שכל מי שיתרום בכנסת הזה, יהיה לו ברכה כל החיים. כל תפילה יוסיפו לו ברכה. כל שיעור תורה יוסיפו לו ברכה. כל מי שרק ישים פה איזו תרומה קטנה, ברכת השם תהיה עליו, מעתה ועד עולם. ייבנה!